יותר ויותר משפחות מגלות את הצורך בייעוץ כלכלי. בוא ללמוד תחום צעיר עם ביקוש ומודעות שרק הולכים וגוברים. הצטרף לקורס הייחודי של מכון רדליך, שיקנה לך תעודה מטעם בית הספר למנהלים של האוניברסיטה הפתוחה. במהלך הקורס תלמד את עקרונות העולם הפיננסי, תקבל כלים פרקטיים לתכנון עתיד כלכלי בטוח יותר למשפחות, ותבין את הפן הפסיכולוגי שיניע את לקוחותיך ליישם את המלצותיך. את החומר הנלמד תיישם כבר במהלך הקורס, כשתייעץ למשפחה אמיתית. בנוסף, שיטת המניפה הפיננסית של מכון רדליך תבדל אותך מיועצים אחרים ותאפשר לך מינוף גם כיועץ פיננסי לארגונים. כך, תוכל להדריך בו זמנית עשרות עובדים בארגון. גם אם מעולם לא הקמת עסק, ההכשרה שלנו תיתן לך את הכלים הנדרשים, החל מתמחור חבילות הייעוץ וחלה בתוכנת אקסל מתקדמת, באמצעותה תוכל לתת פתרונות פיננסיים כבר מהפגישה הראשונה עם הלקוח. מכון רדליך מכשיר מדי שנה כ-50 יועצים לכלכלת המשפחה בלבד. אל תפספס את ההזדמנות שלך להצטרף עליהם, ולהפוך לאחד ממובילי התחום בישראל. לפרטים נוספים ולהרשמה, התקשר אלינו, 1-700-700-125.